אז אנחנו לראות את הפנתר השחור, הסרט ה-18 ביקום הקולנועי של מארוול, שלא מראה שום סימני עצירה. ורגע לפני שכל היקום הקולנועי הענק הזה עומד להיפגש בסרט הנוקמים מלחמת האינסוף, אנחנו מקבלים סרט קטן יותר שלא מתיימר להפוך את היקום הזה על ראשו, או אפילו לשנות אותו בצורה כלשהי. במקום זה, הסרט נוצר במטרה אחת בלבד, להציג לנו את גיבור העל השחור הראשון בהיסטוריה. הפנתר השחור, ומדובר כאן ללא ספק בחגיגה אחת גדולה של התרבות האפריקאית לכל דורותיה וגווניה הרבים. צ'אדוויק בוזמן מגלם בסרט את הנסיך ת'צ'אלה, שאותו זכינו לפגוש כבר בסרט קפטן אמריקה מלחמת האזרחים. אחרי שאביו המלך ת'צ'אקה נהרג בפיגוע בזמן שנאם בכנס של האום, ת'צ'אלה חוזר לארץ מולדתו כדי לרשת את כס המלכות. וכאן גם מתרחשת רוב עלילת הסרט, בארץ מולדתו ווקנדה, שהיא הארץ העשירה בעולם וגם המתקדמת ביותר מבחינה טכנולוגית. אבל בדומה לאי האמזונות שעליו גדלה וונדר וומן, גם ווקנדה מוסתרת היטב משאר העולם על ידי מסך בלתי נראה. ת'צ'אלה מוצא את עצמו נאבק בשאלה האם לשמור על דרכי אבותיו ולהשאיר את ווקנדה חבויה משאר העולם, או לצאת כנגד המסורת ולהתחיל לחלוק את המשאבים העצומים ואת הטכנולוגיות המתקדמות של ארצו עם שאר העולם. במקביל הוא גם מנסה להתמודד עם אויב חדש שנקרא קילמונגר, שמאיים להדיח אותו מכס המלכות ולבצע הפיכה מוחלטת בארץ השלווה. אז מה חשבנו על הפנתר השחור? בכנות, עדיין קשה לנו ממש להחליט. אין ספק שהעלילה זורמת וקולחת לאורך רוב הסרט, השחקנים עושים כאן עבודה מדהימה והדמויות מיוחדות ומעניינות, בעיקר דמותו של מייקל בי ג'ורדן שמגלם את קילמונגר ומספק לנו סוף סוף נבל שהוא מתחרה ראוי לתואר הנבל הטוב ביותר ביקום של מארוול. יחד עם זאת, הסרט ממש לא חף מבעיות. סצנות האקשן מועטות במיוחד ועד שהן מגיעות הן מצולמות וערוכות בצורה מאוד מבלבלת. המון מצלמות רועדות וחיתוכים מהירים, חלק מהאפקטים נראו זולים בצורה שממש בולטת לעין, ונראה שרוב הסרט עסוק בעצמה של התרבות האפריקאית על חשבון עלילה של ממש. שוב, הסרט ממש לא רע, הוא מעניין וזורם ובהחלט מענה, אבל קצת קשה לנו להצטרף לשאר המבקרים שכבר הכתירו אותו כסרט הטוב ביותר של מארוול ואף הצמידו לו את התואר יצירת מופת. כנראה שבסופו של דבר תצטרכו ללכת ולראות אותו בעצמכם, כדי להחליט אם הוא באמת ראוי לתואר יצירת מופת או שהוא רק סרט טוב. מה שבטוח, אתם לא תסבלו. ציור סופי שלנו, לפנתר השחור, לא הצלחתי למצוא פנתר, אז הסתפקתי בזה.